קודם כל, ברוכות הבאות. באמת, כל הכבוד שבאתן. אנחנו הכינה המתכונים ממש קלים. אני מאמינה שבמטבח, אתם יודעים, בשביל להוציא אוכל טוב, לא צריך לעבוד ממש קשה. יש היום טריקים. אני שדרגתי את כל האוכל המרוקאי מזה שהיו אוהבות, לעבוד קשה, קשה. יש לי קומבינות להכל. תגידי לי, אשתי אומרת שטריקים בקומבינות הכי קל, יש לה טריק נהדר, זה להזמין טייק אווי. זה בסדר? כן. וזה טריק שלא הייתי מאמצת. אז אנחנו נכין סלט כיפי כזה רענן בזה, וראש העיר יעזור בזה. ניתן לך רק לשים דברים פה ושם. לשים זה. כי מה ראש העיר עושה בכלל בעצם? שום דבר. אתה יודע, כן. ראש העיר המכובד, תביא לנו, תשפוך לכאן את הגזר. הנה, הוא מחר עושה לך את זה. האישה הראשונה של פתח תקווה. את הכל? את הכל, כן. תראה, יש לנו פה הרבה אנשים. מצוין. ומאוד. את הנבטים. איך אני חתכתי? מאמן. אחד אחד. את הגזר הזה אנחנו... אפשר לגרד בפומפייה. אפשר מי שיש לה את המג'י מיקס, יש את החלק הזה של ה... של ה... רגע, לא באיזה... באהבה, ממי. יש את החלק שהוא כמו פומפייה במג'י מיקס, אז פשוט דוחפים את הגזרים, ואז... זה גם יוצא מגורד. לזה אנחנו נוסיף חמוציות, ככה תפזיר באהבה, לא ככה רק לשפוך. תראה באיזה מהירות הבאתי את זה. כל הכבוד. זה כזה ככה, כן. כל הכבוד, וגם את זה. תגידי להם מה זה. זה, סליחה. הוספנו, אני מתרגשת מהראש שלי. תברך אבל. אמן. אז יש לנו חמוציות ששמנו בסלט. ואגוזי פקן מסוכרים, למי שקצת לא טוב לסוכר או משהו, אז יכול לשים פקנים רגילים. זה אותו דבר, ככה, ויש לנו פה הכל. ועכשיו אני צריכה כזה קערה קטנה אולי להכין את הרוטב. ברוטב אתה לא מתערב לי כי אתה נראה לי תהרוס. את זוכרת שאני חותם על הצ'קים פה. כן, אני לא מפתח תקווה, איזה מזל. של זה? בטח. אז לא, אז אתה תעשה את הרוטב. אז אני תעשה. טוב, אז אנחנו שמים ככה שמן זית. במתכון יש לכם בדיוק מפורט. קצת לימון. יש לנו פה פלפל שחור, גרוס, ככה. יש לנו כמות גדולה, זה... זה מה שנקרא קורת. לא, זה לא קורת. זה לא קורת. קורת זה ככה, שמרימים בשתי אצבעות. קצת מלח, ממש קצת, כי הסלט הוא בעיקרון מתוק. ויש לנו פה סוכר חום, תמיד עדיף על סוכר לבן, סוכר חום. למה? כי זה יותר בריא. שמים ממש טיפה חומץ, ככה. ויש לנו כאן סילן, אנחנו נשים, נגיד כמו כף סילן. וכף של דבש. זה לא באמת בדיוק כף, שאנחנו רואים גם בכל התוכניות שהשפים שמים וזה עכשיו, תחשבו ש... אם תמדדו להם את זה, זה באמת יהיה כף, אבל החוק הוא כף, אפשר טיפה יותר, טיפה כף. כף, זה עכשיו בדיוק. עכשיו תערבב את זה בעדינות, כי החליפה שלך חבל עליה. כן, זה בכיף, באהבה. תחשוב שאתה רוצה שהסלט יהיה טעים לאורחים. זה עורבבת מעולה. אתה יכול לטעום? תטעם. כן. זה חמוץ וכזה, אבל רגע, אני גם איתה. ככה זה צריך להיות, זה צריך להיות חזק הרוטב, כי אל תשכחו שהוא נשפך על, על כל הסלט. עכשיו תביא לנו את הסלט, רועם היקר. לא, רועם לא זה... לא רועם, לא רועם, לא רועם, לא רועם, לא לא לא. אוי, סליחה, רועם זה ראש הממשלה. כן. אז רועה. רועה, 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 כן. ואנחנו, ראש העיר רוצה או שאני לא אביך אותך? לא, את עושה את זה נהדר, נהדר, אני משגיח עלייך. אתם מרשות לי להרבב עם הידיים? הידיים שלי שטופות והכל בסדר. פשוט אי אפשר להרבב עם שתי כפות, זה דיכאון. וסלט פרש, טעים, כמו שאמרתי, אפשר להוסיף לו מה שרוצים. מי שלא אוהב חמוציות, מי שאוהב זה, אבל כאילו הנבטים והגזר, זה הבסיס בדיוק. וזה הסלט שלנו. זהו, כפיים לראש העיר החמוד שלנו.